זי, העיקר בתפל, על מה צריך לשים דגש בחיים שלנו. כי לצערנו הרב, רבותיי, הרבה אנשים תופסים את התפל, ולעיקר לא מקדישים אפילו קצת. שוכחים מה המטרה. שוכחים על מה לשים את הדגש. מה אתה מתעסק בדברים שלא קשורים, והדבר שהכי הכי קשור אליך, אתה פשוט מזניח. אתה שוכח מהי המטרה למעשה. בואו נראה רבותיי איך זה בא לידי ביטוי בפרשת השבוע שלנו, משה רבנו, בני גד ובני ראובן. אומרת התורה ככה, מספרת לנו. ומקנה רב היה לבני גד, לבני ראובן ולבני גד, עצום מאוד. כל עם ישראל צריכים לעבור את הירדן, להגיע לארץ ישראל, לרשת ישראל. ולבני גד ולבני ראובן היה מקנה רב, הרבה הרבה בהמות, הרבה, גם בהמות גסות, גם גסות וגם דקות, גם פרות וגם עיזים וכבשים. ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום, מקום מקנה, שם הרבה מראה. ויבואו בני גד ובני ראובן, ואמרו אל משה ולאלעזר הכהן נשיא ידן לאמור. עטרות ודיבון, שמות של מקומות, עטרות ודיבון, ויעזר ונמרה וחשבון ואלעלה וסבם ונבו ובעון. הארץ אשר הכה אדוני לפני עדת ישראל, ארץ מקנה היא, ולעבדיך מקנה. ולכן, ואמרו אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. אנחנו לא רוצים לבוא לארץ ישראל, אנחנו נשארים פה. אם תתר לנו, אנחנו לוקחים את החלק הזה פה, ואתם תעברו. ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, האחיכם יבואו למלחמה, ואתם תשבו פה. מה זה? עם ישראל יוצא למלחמה, ואתם נוטשים את המערכה, מפקירים. מה זאת אומרת? ולמדתי ניהון את לב בני ישראל מעבור לארץ שנתן להם אדוני, כה עשו אבותיכם בשוכני אותם מקדש ברנע וכו'. אני לא אקרא את כל זה, כי אני באמת לא הולך לגעת בנקודה הזאת. בנקודה הזאת נגעתי כבר ביום שלישי ביהוד, אני רוצה לגעת בנקודה אחרת. מה הם אומרים? מה הוא אומר להם? והנה קמתם, בקיצור אני אומר אחרי זה, והנה קמתם תחת אבותיכם, תרבות אנשים חטאים, לספוט עוד עד על חרון אף השם בישראל, כי תשבון מאחריו ויאסף עוד להניחו במדבר ושיחתם לכל העם הזה. ויגשו אליו ויאמרו גדרות צאן. שימו לב מה הם אומרים לו. גדרות, אומר לה, אתה לא הבנת אותנו, מחילה אדוננו, עכשיו אנחנו נסביר לך מה אנחנו התכוונו. גדרות צאן, נבנה למקננו פה, וערים לטפנו. שמתם לב את הלשון? גדרות צאן לצוננו, וערים לטפנו. זאת אומרת, קודם כל אנחנו נבנה מקום מכלאות לבעלי חיים, ואחרי זה ערים לטפנו. את מה הם הקדימו למה? הקדימו את הבעלי חיים, את הממון, לילדים. זה הגיוני? זה בסדר? הם הקדימו את התפל לעיקר. איי, ואנחנו נחלץ חושים בפני בני ישראל. אומרים לו, אנחנו נצא גם למלחמה, אל תפחד, אנחנו משאירים פה את כולם, יוצאים למלחמה, כובשים, שיגמרו לכבוש, אנחנו חוזרים לפה. לא נשוב את בתינו, נחל בני ישראל יש נחלתו, כי הוא נחל איתם מעבר לירדן, והלאה, כי מה נחלתנו עלינו מעבר לירדן מזרחה. ויאמר עליהם משה, אם תעשו את הדבר הזה, אם תחלצו למלחמה, תחלצו לפני אדוני למלחמה, ועבר לכם וכו' וכו' וכו'. איי, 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 מה הוא אומר להם? תראו משה בהמשך. בנו לכם, תראו איך משה מקדים את העיקר לטפל. בנו לכם ערים לטפכם, וגדרות לצונאיכם, ויצא מפיכם תעשו. שמתם לב? משה משנה את הסדר. הם אמרו, גדרות צאן נבנה לצוננו, וערים למקלנו. משה רבנו מתקן. מה? בנו לכם ערים לטפכם, וגדרות לצונאיכם. משה הקדים את העיקר לטפל. משה עושה סדר בדברים. רבותיי, אדם שלוקח את הממון שלו והרכוש שלו, כראשון במעלה, האדם הזה הוא לא אחר מאשר אדם לא חכם, לא חושב, אדם שפשוט פעם לא שב להתבונן. כסף זה לא מטרה בחיים. כסף זה איך היא תמצי, בערמית קוראים לזה איך היא תמצי. כסף זה משהו שדרכו אני יכול להגיע לדברים. הוא לא מטרה. אני על ידי הכסף יכול להגיע
לחנך את ילדיי אולי, לשלם למורים טובים, לשים אותם בבית ספר טובים, אני יכול לקנות להם דברים שיחיו טוב, אני יכול שהבית יתנהל יותר בקלות ובנוחות, אוכל יותר טוב. בקיצור, משאלות הלב, טיולים פה וטיולים שם, חופשים, ילדים, קייטנות, ילד רוצה איזה משהו, אישה רוצה משהו, יש, ברוך השם, ממה לחיות. לעשות מכסף מטרה זה הזוי. רבותיי, תראו לכם, זה אחד הדברים הכי נוראים שיש בעולם שלנו היום. היום, אצל האדם, קודם כל זה הכסף, תסלחו לי שאני אומר את זה, אני לא אגיד את זה בכוללניות, כוללניות, כי זה לא נכון להגיד את זה, אבל יש הרבה, יש אנשים לצערנו, גם לא אגיד הרבה, יש אנשים לצערנו, שאצלהם הראשון במעלה זה כסף, אחרי זה אשתו, ואחרי זה הילדים. כן, זה נשמע הזוי, אבל לצערנו, רבותיי, אנשים גדולים, התורה כתבה את זה עליהם, אז מי אנחנו? גדרות צאן נבנה לצוננו וערים נטפנו. רבותיי, לא אנשים קטנים היו פה, גדולי עולם שאין לנו השגה. זה שבטים, זה צדיקים, זה דור של משה רבנו. והם הקדימו את הממון למשפחה. כמה אנשים מאיתנו רביתים, רבותיי, במציאות, לא בדיבורים, אם תשאל אותו ורגע לך, מה קרה לך? בטח קודם אשתי והילדים. בדיבורים אתה צודק. בוא נשאל במציאות, אתה מקדים את האישה והילדים לכסף או לא? מה הראשון במעלה במציאות? במציאות פירושו של דבר שיש לך ניסיון, כסף או משפחה, מה אתה עושה? כסף או משפחה, מה אתה עושה? האם אתה בוחר בכסף, או בוחר בשירי זמרה, או שאתה בוחר במלך מעולל בתסבוכות? אתה מעדיף להסתבך ולהתקשר עם משפחתך. את זה אני עומד ושואל. האמינו לי רבותיי שאם כל אחד יעשה לעצמו חשבון נפש, הוא יגלה מהר מאוד שהוא מהסוג השני. שהכסף כנראה עולה על הכל והכסף יענה את הכל, אפשר לקרוא את זה יענה בלשון, הוא עונה על כל מה שאתה רוצה, ואם נלחץ על הנון ונשים לדגש באמצע, יענה את הכל, הוא עושה עינויים לכולם. השאלה רק איך קוראים את זה. האם באמת רבותיי הכסף הוא מרכז חיינו? כן או לא? תשובה לא רבתי. לא רבתי. אסור לי לשים במרכז חיי את הכסף, כי רבותיי זה אומר האדמור מקוצק, הצילני מדמים אלוהים. תציל אותי מהדמים, מהכסף, שהוא לא יהפך לי לאלוהים אחרים. אני לא יהפוך את הכסף לעבודה זרה. למה? למה צריך להתפלל על זה? כי במציאות, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, זה עבודה זרה. להבין שאני עשיתי, שאני הולך להביא כסף, אני, אותי כאן זה עבודה זרה. כאן זה עבודה זרה. להתחיל כל החיים לחשוב שאני הבאתי את הקשב ואני עשיתי ואני רץ ואני מביא ועשר אצבעות לי יש כל ידי, כל דבר יודעותם לצייר, אני לא מאמין לך ולקשקש אני מאמין, אולי אתה יודע לקשקש עם האצבעות, אבל קצף הידיים שלך לא מביא עוד כסף, כי אם שביא את הכסף זה רק משמע והיה העולם. זה שיש תצדקה ודרכים ושלוחים למקום, אז לפעמים אתה גם כן שליח כזה או אחר לעשות את זה, אבל ודאי וודאי ש... כל מיתו יתברך, תעשה סלטות באוויר, לא תוכל להביא שקל יותר מה שנגזר עליך, סלטות באוויר לא תביא שקל פחות ממה שנגזר עליך. וכל אחד צריך לדעת שהכל בגזרת עליון, רבותיי, הכל, שנחשוב ככה ונאמין ככה, אין לו יותר קל בכל דבר. הכל. מישהו אמר לך מילה, מישהו זה, אתה לא מצליח פה, לא מצליח שם, לא משנה בזה נושא, מצליח בנושא ולא מצליח, זה הכל מיתו יתברך. כך נגזר עליך. למה? זה כבר חשבונות שמיים. להרהר בתשובה, להתחזק, להתפלל, לחדש את המזל שלי, לפתקש מהקדוש ברוך הוא שפתח את המזל, זה דבר גדול ועצום. אבל מכאן והרבותיי עד להאמין בידיים שלי ובמעשי ידיי, זה בגדר שלי יאורי ואני עשיתיני, זה כבר בגדר של פרעו, התנין הגדול יושב בתוך יאוריו. לא אני. איך הוא שר? זה לא ממני, רק מהשם. כן, לא רק לשיר את זה רבותיי, לא רק להגיד את זה, אלא פשוט לחיות את זה. אין לי ממני, מהיד שלי כלום. ריבונו של עולם, היד שלי, אם אני אכניס אותה לכיס, תצא מצורעת, קשה לי. אם יש משהו, זה ממך. את המטרה להציב לעצמי. אבל תראי, בוא נשאל שאלה אחרת. אדם עובד, עושה כסף. מה עם הילדים שלך? איפה הם מתחנכים? אתה דואג לממון של עולם הזה, ומה עם העולם הבא שלך? שהשם ישאל אותך, מה עם הילד שלך, איפה הוא לומד?
גדרות לטפנו זה ערים לטפנו זה אחר כך, קודם כל הכסף. איפה הוא לומד? אני אשים אותו במקום שהוא ידע לעשות כסף. הלו, מה עם העולם הבא שלך? מה עם העולם הבא של הבן שלך? איפה הבן שלך ילמד? באיזה מקום? מה הוא יתחנך? מה ילמדו אותו? מה ילמדו אותו? כפירה, ניוף, חוסר דרך ארץ, חוסר מוסריות, מה ילמדו אותו? עם מה הבן שלך הולך לחזור הביתה? מה הוא הולך לקחת איתו לחיים? איזה מוסר השכל, איזה דרך, איזה הבנה? תשאלו את הזקנים שבינינו, את המבוגרים, תשמעו מה המורים שלהם לימדו אותם, כמה יכולים לספר לכם זקנים את בונן, בואי נה, את זה אני לא אשכח, פעם אמר לי איזה זקן, בואי נה, את זה אני לא אשכח, סבא שלי אמר לי. היום אף אחד לא אומר כלום, ואם הוא אומר משהו, כדאי לך לשכוח את זה מהר מאוד. הוא דיבר רק שטויות. אני שמעתי זקן אחד, לא אחזור על המילים שלו אפילו. לא אחזור על המילים שלו גם. זקן ממרא. בוא נה, חצי רגל, לא חצי רגל בקבר, רגל, רגל ושלושת רבע. הוא הולך להריח את הפרחים מהשורש עוד רגע. איזה כפירה, איזה ניוף. לא יאומן כי יסופר, רבותיי, לא יאומן כי יסופר. איכס. מה אפשר ללמוד מאחד כזה? אפשר. איך לא להיות? כמוך אני לא רוצה להיות. כמה מוסר השכל יש ללמוד מאנשים של פעם, אתם יודעים למה? הם ידעו לשים את האצבע על העיקר, והם ידעו להזיז את התפל. רבותיי, היום אנשים לא יודעים לעשות את הלכות בורר, לברור בין התפל לעיקר, לא יודעים. אף אחד לא יודע הלכות בורר. רב אומר, רימון מצק תוכו אכל קליפתו זרק, לא יודעים לעשות את זה במציאות של החיים היום. לא יודעים, לא יודעים. לא יודעים מה העיקר, מה התפל, מה... אני רואה אנשים אפילו לפי הקניות של האדם, קניות, ההשתמשות בכסף, אתה רואה שהוא לא יודע להתנהל. כלום. כלום. רבותיי, אנשים לא יודעים לחסוך שקל. מדבר עם אנשים שמרוויחים 20,000 שקל, אומר לי, אני גם במינוס. אני משתגע. כאילו, בוא הנה, אני אומר, אם אני הייתי מרוויח 20,000 שקל בחודש, היום היה לי איזה בניין. בוא הנה, איך יכול להיות? אתה לא יודע, מה? אתה יודע איזה הוצאות, איזה הוצאות יש לך? טוב, הילדים שלך אצל מטפלת, והילדים שלך בזה, סדר, הורדנו הכל, הגענו ל-6,000. מה הלאה? לא, אוכל, כמה אתה אוכל? מה אתה קונה כל יום פרה? מה אתה קונה? אין התלהלות, אין. קונים בגדים, רבותיי, אתה יכול לבוא לבתים, בגדים? זה לא מארון לארון, זה מקיר לקיר. כל ארון מפוצץ וכל חודש קונים בגדים, גם גברים וגם נשים וגם ילדים. וואי, אני חייב את הבגד הזה לבן שלי, אבל יש לו מיליון בגדים. לא, אני חייב את זה. למה? צריך להוציא את העיניים לשכנים. זה המטרה של החיים שלנו, להוציא את העיניים של השכנים. אחר כך מתפלאים, למה עשו לו עין הרע? למה את מוציאה להם את העיניים? אז הסתכלו. תראה איזה יפה, הילד הזה מחויית, מחויית. כל פעם שאני רואה אותו, זה לא יאומן. הבגדים הכי, הכי, הכי טובים. מה מצפים? אתם יודעים, הבן ישחי בספר חוקי אנשים, איך מקלל את הנשים, מקלל אותם. ספר חוקי אנשים, תסתכלו, מקלל את אותם נשים, אומר, ואותם נשים יימח שמם, זה הלשון שלו, שמלבישות את הילדות בידים יותר מדי יפה, והם סובלים מעין הרע כל ימיהם. אז מה העניין? מה העניין השתגע? להוציא עיניים? כמה כסף אנשים מוציאים בחתונה על בגדים? כמה בחתונה אנשים מסתכלים על התפל ולא מסתכלים על העיקר, אני שואל. אתם יודעים כמה בחתונה מסתכלים על התפל בלי העיקר? שוכחים את העיקר. למשל, קחו את כל החתונה. מה כל החתונה? שמח, לשמוח עם הזוג בדרכנה חדשה, כדי להצעיד אותם קדימה. האם מישהו חושב לשמח את החתן והכלה? הגמרא אומרת, שימו לב, עיקר ותפל. כל הנהנה מסעודת חתן וכלה, עיקר זה הסעודה? בעינו משמחם. מה אני צריך לאכול? בשביל שהוא יהיה שמח אני אוכל. תראו לי אחד שאוכל שהוא יהיה שמח. איזה סטייק, גועל נפש, אני אומר לך. איזה מלצרי, תראה איזה וילון, דחיל רסק, זה וילון זה. אפילו את הוילון הוא קלט. זה המקום לשים וילון, זה צורה של וילון, הוא בכלל לא מתאים לקיר. שלא לדבר על האבנים באמצע. יואו, ביקורת מבנים, מה שקרה? הוא לא בא לחתונה. זה די-ג'י זה, בחיית, זה די-ג'י זה, זה סמר זה. איפה הזמרים? כל הזמן ביקורת. תראה חתן נראה, זה חליפה זה. היה בא איתי. הוא לא יודע לפרגן במילה. כל הנהנה מסעודת חתן וכלה ואינו משמחו, עובר בחמישה קולות, והנהנה מסעודת חתן ומשמחו, זוכה לחמישה קולות, כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה, כל אומרים הודו. הלו, במה התעסקת? מה זה לשמח חתן וכלה? שמח חתן וכלה, הגמרא אומר, כן, צד מרקדי לפני הכלה. יש כאלה אלופים, אני מת עליהם. הם רוצים להיות יותר צדיקים מהגמרא.
להגיד כיצד מרקדים לפני הקלה זה לא יפה. כיצד מרקדים לפני החתן, אין משנה כזאת ואל תמציא משנה. כתוב כיצד מרקדים לפני החתן, קלה, למה אתה אומר חתן? כתוב כיצד מרקדים, לא, הוא יותר צדיק מהמשנה, רבותיי, זה כפירה. אני טוען שזה כפירה גמורה. מה, אתה מתקן את המשנה? מה זה השטויות האלה? כיצד מרקדים לפני הקלה, אין משנה כיצד לפני החתן, כי החתן לא צריך לקרוא לפניו. החתן לא הקלה קונה אותו, זה אולי רפורמים. זה מישהו ככה אומר, זה רפורמי. כיצד מרקדים לפני הקלה? מה כיצד מרקדים לפני הקלה? מה? איך מרקדים לפני הקלה? הקלה היא ליד החתן, ואני בא ואני אומר לו, בית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. בואי נא, איזה קלה נאה, איזה קלה, יפהפייה, בואי נא, איפה רצת אותה? תגיד לי, יש עוד כמה כאלה? אני רוצה לבן שלי, יש. וחסודה, גם איזה מידות, איזה... אז מה החתן? מבסוט. עכשיו הבית שלו יהיה טוב, למה הוא מעריך את אשתו? הוא מבין שהוא זכה באמת במשהו טוב. אבל אחד בא מבעליה, שם עטפה והולך. היית במסעדה, בסדר. שם המסעדה שמת מחיר שאמרו לך, פה שמת כמה שהוא שם לך או פחות או יותר, בסדר. אבל איפה העיקר? במה התמקדנו? באת לחתונה כדי לשמח את בני הזוג, זו המטרה. ואת מי חיפשת לשמח? את עצמך. בואי נעשה, אילן זה, זה. מה אתה? זה בשבילהם, הם בחרו את זה. להם זה התאים. יאללה, מברוק! בואי נעשה, קלה זה. תראה איזה בחור יפה, תראה איזה עקומה הביא. תגיד לי מה, אתה טמבל? בואי נעשה, אתה דפוק הבחור הזה? שימו לב רבותיי למחלוקת שבין בית הלל לבית שמאי ותהיו איתי. בית הלל אומרים, קלה נאה וחסודה. בית שמאי אומרים, איך אתה אומר להגיד קלה נאה וחסודה? תאר לך, שהביא קלה עם עין זכוכית, אוזן מפלסטיק, רגל פרוטזה, יד מעופפת, היא תקועה לה יד מסכנה ככה, אף, כמו של מכשפה, עוצר טרמפים, היא עומדת ברחוב, כולם עוצרים, אומר, כן, מה? זה אף, סליחה. בואי נה, יעני, שיער ליפה, אתה יכול לקחת אותה, היא מורידה את הראש במטבח, אתה מסובב עליה את הצלחות, וזה יוצא פצצה. בואי נה! אישה בר מינן! בואי נה, קלה בר מינן. איך תגיד לו קלה נאה? שקר, מותר שקר? שואלים בית שמאי את בית הלל. אלא אומרים בית שמאי, קלה כמות שהיא קלה. תגיד לו בדיוק מה היא. שימו לב רבותיי ללשון של בית הלל, ושימו לב איך הם מתרכזים בעיקר. שימו לב את מרכזים בעיקר. שימו לב מה זה נקרא להתרכז בעיקר. אומרים להם בית הלל לבית שמאי, הרי שקנה חברו מקח בשוק. יגננו בעיניו או ישבחנו בעיניו. מה צריך לעשות? שימו לב רבותיי, אחד הטעויות שלנו בחיים, טעויות פטליות, נוראות, שאדם רגיל לעשות. חבר שלך קנה כבר, לא הולך לקנות, כבר קנה חפץ מסוים. קנה שעון, קנה אוטו, קנה בית, לא משנה מה הוא קנה, הוא כבר קנה. והוא שואל אותך, איך השעון, איך השעון, איך החליפה? ישר. כמה שילמת? זו השאלה הראשונה. הוא שאל אותך הצהרת הון, או שהוא שאל איך זה? 900. פגר! בוא הנה, 300 שקל, אני אביא לך את זה. אתה יודע מה קרה לו? 300%, אתה יודע? במקום 300, 900, פי 3. טיפול עליהם מטר הפחד. משכן, השעון זז, עושה טיק טיק, והלב שלו עכשיו פפפפ, פפפפ. איזה מפגר אני. למה אתה לא שואל אותי? לא משנה שיש כאלה מבלבלים את המוח חרטטים, הוא בכלל לא מכיר את הסוג של השעון. והשעון הזה באמת עולה 1,200, הוא קנה ב-900, לא משנה. אבל קודם כל להראות שאני שליט בשוק, ואתה לא יודע לעשות, אתה לא יודע לעשות מסחר, ואתה טמבל. למה הדפקטיות הזאת? אתם יודעים מה גמרא אומרת? הרי שקנה חברו מקח בשוק, יגננו בעיניו או ישבחנו בעיניו? כבר קנה! הווה אומר ישבחנו בעיניו. מכאן אמרו חכמים, לעולם תהא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. מה זה מעורבת עם הבריות? מה, זה כבר בכתובות, רבותיי, מעורבת עם הבריות מה זה? אל תגיד מה שאתה רוצה להגיד, תגיד מה שאני רוצה לשמוע. מה הוא חיפש שהוא אמר לך, תראה, אישה, זה הרבה יותר עדין כבר, קנתה מטפחת, בעלי איך זה? וואלה, דרך כמו מחשפה. תגיד, את מפגרת? כאילו מה, את לא רואה? אין לך שכל, אין לך טקט, אתה לא בן אדם, אתה לא מן היישוב בכלל.
וואו, בתוך הלב אתה אומר, באמת, וואו, השם ירחם. אבל אין מה לעשות. לא להאמין. זה מתאים ממש עם העיניים שלך. אתה יודע למה, העיניים שחורות וזה שחור, הכל אסוואד. זה מתאים. אבל כבר כאן, די, אם היא הלכת לקנות דומת שמי, לא מתאים, לא מתאים. אבל תהיה קצת בעל רגש, רבותיי, טקט. בן אדם תהיה, לעולם יהיה אדם לפני ירא שמיים. בואו נשים, רבותיי, את הרגל שלנו, את האצבע שלנו על העיקר. מה העיקר? העיקר שאני הולך זה לשמח את השני. עכשיו חבר הראה לי, אני איתו. למה הוא הראה לי? מה הוא רוצה? הוא רוצה קומפלמנט. הוא רוצה מילה טובה. בואי נעשית את עסקת חייך, איזה אוטו שלי. תראה איך הוא נוסע. יופי, ברוך השם, הוא הלך. סע, תן לו, די, תן לו להיות מבסוט. אחרי זה אתה פוגש, אתה אומר, בוא נעשה איזה מהירות האוטו נוסע. אתה אומר לעצמך, איזה מזל שהוא נוסע מהר. עכשיו היית אוכל את הראש שבועיים. יופי. קצת טקט, קצת לגלות הבנה, זה דבר עצום. רבותיי, לשים את הדגש בעיקר, גם בעבודת השם. גם בעבודת השם, רבותיי, אדם חושב, העיקר זה בא לבית כנסת, באת לבית כנסת. אבל לאן תלך כדי להתפלל? אם בבית כנסת אתה מתעסק בתפל, רק להביא את הגוף שלך לפה, אבל ראשך מגיע השמיימה ומעבר להם. אתה לא מקשיב לתפילה, אתה לא מתפלל, ויותר גרוע מזה, אולי אתה גם מדבר בתפילה. אולי היה עדיף שתתפלל בבית, כי מי ביקש זאת מידכם, מרמוס חצריי, צועק הנביא. רבותיי, מה יותר גרוע מהימים הללו להתעסק בעיקר ולא בתפל? שלושת השבועות, עוברים שלב כבר, דרגה יותר גבוהה, שבוע שחל בו, כבר מפסיקים לאכול בשר, כבר, סליחה, מראש חודש שם מעטים בשמחה, כבר לא קונים מוצרים חדשים, לא משפצים את הבית, כבר עלינו דרגה, לא אוכלים בשר, כבר עלינו דרגה. תגידו את האמת, רבותיי, בשביל מה החכמים עשו לנו את כל זה? בשביל שנחוש בצער החורבן. תגידו את האמת, מי חושב על החורבן? על מה אתה חושב, על החורבן או על העוף? תגיד את האמת. הלאה, מתי יגמרו הימים האלה? אני לא יכול בלי עוף. שימו לב כמה אנחנו לא נורמלי. בואי נה, שיגמרו הימים האלה, אני חייב עוף, אני בכלל משתגע. בואי נה, מה זה? מה התקנות האלה? תגיד לי. בוא מספיק, הדור הזה חלש גם לא לאכול עוף ובשר, אני משתגע. ווואלה, שבוע הבא, בכלל, שבוע שחל בו. בואי נה, איך אפשר בלי מקלחת בחום הזה? אני יכול לקחת מים קרים, נראה לך, בואי נה, אני נגנב. מה אני עושה, כבוד הרב? במה אנחנו מתעסקים? בתופל. נגמר ימים בין המצרים, נגמר תשעה באב. ברוך שפטרנו, יאללה, עד שנה הבאה שקט. איך ימים באים, מגיעים, אני אקבל עצבים. אתה צודק. אבל מה אתה צריך להגיד? וואי, נגמר תשעה באב, לא נבנה הבית, השם ירחם. לא, ברוך השם, זה נגמר תשעה באב. מה נגמר תשעה באב? תשעה באב נגמר, אבל הבית לא נבנה, אנחנו עדיין בחורבן. אנחנו עדיין בתוך החורבן. אנחנו עדיין בתוך הבעיה. אז מה אתה עושה? מה אתה עושה עם כל המידע הזה? מה אתה עושה עם כל הבעיות הללו, רבותיי, של התקופה הנוראה הזאת שעם ישראל חווה נורא, והיום דורות על גבי דורות תמיד מגלגלים זכות ליום זכאי וחובה ליום חייב, ואין איזה סוף. הצדיק עבד ואין איש שם לב, כאילו אף אחד לא מתעסק בעיקר. אנחנו מתעסקים באכילת הבשר, באי התספורת, בדברים השוליים. עובר ספירת העומר, סוף סוף אפשר להתגלח. על מה אתה מתעסק? בגילוח, אתה מבין? למדת משהו? מה זה כבוד רעים? כאילו, להחזיר עטרה לאושנה, להחזיר מה זה אהבת רעים? לא נהגו כבוד זה בזה, אני אנהג כבוד. ימים בין המצרים, בואי נה, שנאת חינם, קצת להחדיר אהבת חינם, קצת לוותר, קצת לסלוח. מישהו זרק מילה, לא לדלק מיד, לא לקפוץ עליו, זרוק את הגאווה שלך לפח. מה אמרת? תחזור עוד פעם את הגבר. ואתה גבר? תוציא תעודת זהות, נראה. מה כתוב לך? זכר? תתבייש לך שאתה צריך להוכיח שאתה גבר. תתבייש לך. אני צריך להוכיח את גבר יהודי, מה אתה לא רואה שיש לי זקן? הנה גבר, אח שלי. אני צריך. כאילו, מה הקשקושים האלה? מאיפה באה הגאווה הסרוכה והגואלית הזאת? גאוות אדם התשפילנו. הרו נא לי, ידידיי, כמה אנשים קיפחו את חייהם בגלל גאוותם. פום, סכין בבטן. כאילו, אז מה הרווחת? מת במילוי תפקידו. כל הכבוד. באמת, אשריך אח שלי, צאת הגבר, מתת. כל הכבוד, מת על קידוש שמך. מת על קידוש שמו. הוא קידש את שמו. הוא יראה להם שהוא לא פרייר, אבל
מסכן, הוא סיים בסגולה כי לא הצליח להראות שהוא גבר, בסוף הוא יצא נקניקייה שברחה מפיתה. אתם מבינים? כאילו, זהו, זה נגמר בזה. למה? אם היית סותם את הפה שלך, וממשיך הלאה, ונותן לה הוא לעבור, לפני התגלה הריב נטוש, עזוב, תן לזה ללכת, כל גל בגל שעבר נהנתי לו בראשי, אח שלי היית נשאר חי, אתם יודעים כמה בחורי חמד עד היום יכלו להישאר חיים, הם לא היו מתנהגים בגאווה ובוז, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, לא מגיעים לחצי חיים. אתם יודעים מה זה אנשי דמים ומרמה? כל אלה בנויים על גאווה. דמים זה כסף, שוק אפור, שוק זה, כולם יופנועים, כולם דאווינים, איפה הם? ספרו לי איפה הם. אנשי מרמה, כל העובדים על אנשים, הקיצות. זה רק עניין של זמן עד שמישהו ייתן לך אחד לתוך המוח. זה עניין של זמן. כל פעם שירווחת עוד קצת זמן, זה בגדר הנס. יבוא יום אחד, על דעתפה תעטפו, סוף מטפה יחטפון, אחד לגולגול, ובזה זה נגמר. הגיבור האמיתי מת, ונעלם כאשר יצא האקדח הראשון. ככה יש ממרה ברחוב, אבל זה... ממרה רחובית אמנם, אבל רבותיי, זה לצערנו אמיתי. מה בלבולי מוח האלה? לעולם מביא כבל וקיים, אומרת הגמרא. תהיה שפל, אתה תשאר חי. בית של נגעים, אם הוא בית אפל, לא פותחים אותו לראות את נגעיו. אפל, עזור. בואי נה, תהיה שפל, אתה תשאר חי. מישהו זורק עליך ביצים, עגבניות, זה, תגיד לו, נשמה, יש עוד משהו בתפריט, קצת פלפונים, אתה יודע, חסר לי גם בקרוב בבית. זרוק עוד קצת. אתה זורק רק עגבניות. אפשר קצת ביצים, קצת. די! מישהו אמר לך, חמור אומר את הגמרא, שים על הגב שלך הוקף שתוכל, תגיד לו, בוא, תרכב עליי. ככה חזל אומרים. אמר לך, חבר שלך חמור? תגיד לו, תביא לי הוקף, בוא תשב עליי. מה אדם יעשה? איך שלמה המלך אומר? אם רעב שונאך, אכילהו לחם, גיחל אם אתה חוטא על ראשו. אתם יודעים פעם איזה קומי אחד שלח לרב תמונה? שלח לו לרב, עוגה בצורה, לא יודע איך איזו צורה מאוסה כזאת, שהוא שלח לו. שלח לו עוגה בצורה של חזיר. כן. בצורה של חזיר. אז הרב שלח לו את התמונה שלו. אז הוא אומר לו, מה זה? נשארת לך עוגה? הוא אומר לו, לא, אתה שלחת את התמונה שלך, שלחת לך תמונה שלי. אתה חזיר, אז אני אצלם אותך, אני נראה. אם רעב שונאך, אכילהו לחם. מישהו עשה לך רעה, תחזיר לו טובה, תדע לך כאילו אתה שם לו גחלים על הראש. מה הוא מרגיש? זה הנקמה הכי גדולה. בואי נה, אני יצאתי פרש, תראה איזה בחור טוב, תראה איך הוא מתנהג, ואני התנהגתי לא יפה. הוא יחפש איך להגיע אליך. לא להגיע אליך כדי לתפור אותך, כדי לראות בך. כדי להגיע אליך כדי לרדת על ארבע, ולבקש ממך סליחה. איך לצ'פר אותך על מה שהוא עשה, הוא ירגיש לא נעים. רבותיי, בואו נתעסק בחיים שלנו בעיקר. העיקר זה החיים שלך, אתה מסתכל בתפל עכשיו בכבוד המדומה שלך. יש לך ילדים בבית, אתה רב עם מישהו בכביש. מה אתה רב עם אנשים בכביש? כאלה חושבים שהם שוטרי תנועה. מה אתה עושה? מה? תעזוב אותו, לך תדע איזה מטורף יושב שם, אולי הוא שתה, אולי אכל, אולי בלע, אני יודע מה. עכשיו טיפקס, בלע דבק מגע, אני יודע מה הוא בלוע, אכול בלוע, עשה. אני יודע מה הוא עשה, לא יודע מה הוא עשה. אני יודע מי זה המשוגע הזה, עם איזה סמים יש לו בתוך הגולגולת, אני יודע מי זה המטורף הזה. עזוב, תן לו לעבור, צש, הכל לא בסדר, סע. אתה לא יודע מי יצא לך משם, למה? יש לך חיים רזרבה? יש לך חיים בכיס, בקוס, אתה יכול לשים עוד? אין. מישהו לקח אותך נקמר. למה? גם אם הוא לא יהרוג אותך ויפגע בך, צריך לשבת בבית חולים חודשים ובר מינן בשיקומים, מי יסבול את זה? הילדים שלך ואשתך, למה אתה עושה את זה? תתגבר על עצמך, רבותיי לדעת, אני אומר, ריבון העולמים, אנחנו מתעסקים בשטויות, בתפל, קחו את הימים האלה כמו שאני אומר, במה אנחנו מתעסקים באמת? אם היינו מתעסקים בעיקר. באמת בצער החורבן, באמת בתיקון המידות, באמת איך להכניס לעצמנו יותר אהבת רעים. היינו מגיעים כבר מזמן. מזמן, מזמן היינו מגיעים לגאולה. אבל שימו לב, רבותיי, זה הגלות הכי ארוכה. בית מקדש ראשון, רבותיי, אחרי 70 שנה נבנה. שימו לב כמה זמן עכשיו, מקדש שני, כמה אנחנו מחכים. עוד מעט 2,000 שנה, אתם קולטים? זה כמעט פי 30 מפעם קודמת, זה מטורף. אתם יודעים למה? כי זה בין אדם לחברו. מי הוא בכלל? מי הוא בכלל? אז תתקע בפקק. אתה עוצר? בשר, אני לא יאכל, אני לא אשתה יין, אבל אני אוכל, את החבר שלי אני אוכל בלי מלח, ואני אשתה לו את הדם, לא אשתה יין. אז מה עשית? אז תלך הביתה. תשאר ככה. זה מטורף. אבל אנחנו מתעסקים בתפל לאורך כל הדרך, מתעסקים בתפל, אנשים עסוקים בניקיון הבית לפסח, במה אתה עסוק? כל מה שההלכה לא מבקשת.
מה של חתונה אמרתי, חתונה, מתעסקים בכל מה שצריך, ומה שצריך, ומה שלא צריך, מה שצריך שוכחים להתעסק. אתה אוכל, אתה שותה, שימחת את החתן והכלה. פעם הסטייפלר עליו השלום הגיע לחתונה, והוא בא לזמן קצר. אז כתוב שמישהו, אדם גדול, עצם העובדה שהוא בא לחתונה, הוא לא צריך לשמח את החתן והכלה. איך שהוא ראו אותו, זה כבוד גדול בשבילם, זה כבר... אז הסטייפלר לא ידע איך לשמח אותם, הוא לא החזיק את עצמו כאדם גדול, אז הוא בא לחתן והכלה ועשה להם ככה. הם צחקו, אמר, יצאתי ידי חובה והוא הלך. תגידו לי אתם, אתם ראיתם פעם ראש ממשלה שעושה ככה? לא תראו. גדולי עולם, מי אני? מזל טוב. לא נתפס. הם קולטים על מה אני מדבר. העיקר, שמחתי אותם, זכיתי בקולות, תראות, הלכתי הביתה. חתן וכלה משקיעים כל כך הרבה בחתונה שלהם. הלו, השקעתם במשהו רציני, הרבה כסף. השקיעו בעיקר, תזכרו שאתם העיקר, אתם הזוג. העיקר זה לא החתונה, עוד מעט הולכים הביתה, בואו נשקיע באהבה, באחווה, בשלום, בריאות, בנתינה, בוויתור. אני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, אנשים עושים חתונה. אתם יודעים כמה אנשים מסיימים את החתונה בלי שבע ברכות? כמעט כולם. אין שבע ברכות. כי זה לא אכל לחם, וזה שאכל לחם כבר בירך והלך הביתה. ומי נשאר שם? ארבע אריתראים שמנקים. זה הם לא מצטרפים בטוח. וכאילו מי? הזמר, התזמורת, כאילו, את מי תיקח לשבע ברכות, זה... מה נעשה? אז לא עושים שבע ברכות. והחתן והכלה, החתן לא אכל לחם, והכלה לא אכלה לחם. זה בכלל במצב כזה אפשר לעשות שבע ברכות, הם לא מצטרפים בכלל. הלו, בוא נעצור את החתונה באמצע. ככה היה בחתונה שלי. חמי, עליו השלום, הרב בנימין זילבר, בנימין יהושע זילבר, עליו השלום, גאון עולם, זכותו יגן עלינו. הוא עצר את החתונה באמצע עכשיו, שקט, שבע ברכות, אחרי זה תרקדו. כל הציבור משתתף בשבע ברכות. אתם יודעים מה זה זכות לחתן וקהל לקבל שבע ברכות? יש לכם מושג מה הם מרוויחים ובמה מתעסקים, רק רוקדים, והשבע ברכות אינם, לא חרם. שילמת כסף. השקעת, רצת בשביל היום הזה. הקלה סכונה סמלת קלה ב-15,000 שקל, מתעסקת בטפל ולא בעיקר. מה? שילמת 15,000 שקל, למה כל כך קצת בד? הבד לא מגיע עד פה. חתוך פה, חתוך פה, לא חרם. תקחי את כל הבד, שילמת הרבה כסף. 15,000 שקל בלי ללבוש כלום. תקחי טיטול, יעלה יותר זול. במה את מתעסקת, גברת? את מכשילה את עצמך ואת כל הציבור ביום שאת מתחתנת? לא הבנתי. לא הבנתי, לא מבין, לא מבין, לא מבין את העולם הזה, לא מבין. מתעסקים בדברים, רבותיי, הכי עקרוניים בחיים, ושומטים לגמרי את העיקר ומתעסקים בטפל נטו. זה לא יומן כי סופה. כמו שאמרתי, פסח. מתעסקים בניקיונות, מסכים. איך אמרו כולם, יש ממרה ידועה. גברת, הבעל זה לא קורבן פסח. הבעל שלך זה לא קורבן פסח. אבק זה לא, אבק זה לא חמץ, והילדים לא קורבן פסח. והבעל שלך גם לא קורבן עונה. בגלל שאת רוצה כל כך את כביכול את הדברים העקרוניים אצלך, אבל הם לא עקרוניים. לפי ההלכה רבותיי, לנקות בית לפסח זה לא יותר מיום יומיים. אנחנו מנקים מעבר להלכה, כי אנחנו רוצים ניקיון, לא רוצים פסח. זה לא קשור לפסח. קשור לניקיון שפעם בשנה מבריקים את הבית. אז באותה תקופה אין אוכל בבית. אין כלום. הילדים מסתובבים בסכנה, יכולים חס ושלום לקרוא כל מיני מקרים. האישה מתעסקת עם סנט מוריץ וכל מיני חומרים, נושמת, נתקעת בבית חולים איזה שבועיים כי נשמה סנט מוריץ ותפס לו את המוח. תגיד לי, ניקית גם את המוח? את עושה כאילו ניקיון לפסח גם במוח עם סנט מוריץ? משאירים חומרים מסוכנים ליד ילדים, סולמות פתוחים, מזניחים ילדים, סכנות. בואי נע, מה הולך כאן? חבר'ה, אנשים לפעמים אתה רואה אותם שוכחים את העיקר. הוא הולך לטייל עם הילדים שלו, אתה רואה אותו, בשביל באת לטייל עם, בשביל הילדים. אתה רואה אותו מטייל לבד, איפה הילדים שלך? אני לא יודע. אין לך טיפת אחריות. אני רואה אנשים בים, רבותיי, עוזבים תינוקות בים, אתה לא יודע. בואי נע, מי זה אבא שלך? לא יודע, נראה לי חפש איזה לוויתן, אולי הוא יהיה אבא שלי פה, אולי יבוא איזה מישהו, ייקח אותי. אבא שלו שם, שותה בירה, לא מנת, תגיד לי, אתה השתגעת? מה קרה לך? לקחתי את הילדים ליד. לקחת את הקרס שלך ליד. את הילדים. הילדים זה היה כרטיס אישור לאשתך שאתה רשאה לך ללכת. אני לוקח את הילד. מה קרה לה? לך. הוא לוקח את הבטן, לא את הילד. איך שהוא מגיע לים, על הים נקום 250 מקות. איך שם? לך, לך, צעד, צעד. אני מסתכל עליך. איזה מסתכל? הוא לא רואה את עצמו ממטר. הוא שתה בירה, המוח שלו עף. הוא לא פה בכלל. איפה הבן שלך? מה, אני באתי עם הבן שלי? אתה בטוח?
בסוף לקחתי אותו? מה הרסקת, הוא יכול לצלוע הביתה, הבית להיזכר, יואו, הבלד שלי בים! מצוין, מה אתה אומר? זה אבא? זה לא אבא, זה סבבה. תגיד לי, אתה נורמלי? רבותיי, אני אמרתי לכם, הפרסומת הכי מזעזעת ששמעתי בחיים שלי, הכי מזעזעת, ששמעתי בחיים שלי, יש פרסומות, יש פרסומות מזעזעות, מזעזעת. בתקופה האחרונה, רבותיי, בר מינן, בשמש המטורפת הזאת, עוד ילדים קיפחו את חייהם שנשכחו באוטו. זה מפחיד, מפחיד, שאף אחד לא יתנסה בדברים האלה. אז הוציאו פרסומת. כדי לא לשכוח את הילד באוטו, שים את האייפון מאחורה. פאפשט, שאת האייפון הרי בטוח לא תשכח, אז שתיזכר באייפון, אז ילד פה! מה? רגע, אתם אמיתיים, ורבותיי, לצערנו זה אמיתי. האייפון לא ישכח. אמא, איפה האייפון? הילד? מה הבעיה, נביא עוד שתיים. תגיד לי, אתה מפגר, סלח לי על הביטוי, אתה מפגר, חולה נפש, מטורף. לאן הגענו, רבותיי, שהאייפון יותר חשוב מהבן שלך? איך הראש שלי לא נמצא כל הזמן מאחורה? בוא נה, הילד, הילד. לא, האייפון בטוח אני לא אשכח. אתם מבינים מה זה, רבותיי, שהעולם שלנו נהיה מפגר כזה? קונים בית, הדבר הראשון שקונים, מה זה? טלוויזיה. המזרח של הבית. קודם כל! שיהיה מסך, איך קוראים לזה, LCD? שיהיה מסך גדול. פעם אמרתי LSD, מישהו אמרתי שזה סמים, אז אני צריך לתקן, אני מפחד שאני לא אגיד טעות. אמר לי, זה סמים, הרב, מה אמרת? סליחה, אני צריך לבדוק, אני לא למדתי את ההלכות האלה, פשוט. אני רוצה לראות שאני אומר נכון. אבל יש כאלה, יש להם קיר שלם טלוויזיה. והוא שם מסך הכי טוב. ועם רמקולים של בוז, כל יריעה בגולגולת, אתה שומע טו, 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 תוכה גולגולת, תכנס, יצא. אתה שומע את זה, מדהים. הצבעים הם צבעים עזים. פשש, אה! זה מרכז החיים, טלוויזיה. הדבר הבא בתור, כמובן, מחשב טוב עם אינטרנט. שיהיה בבית. אחר כך, אם אני יוצא לדרך, שיהיה לפטופ, לב טוב. אני לא יודע אם זה כל כך לב טוב. אחר כך לילדים צריך לקנות להם, איך קוראים לזה? טאבלט! טאבלט, אייפד, קיפודים, לא יודע מה זה, כל מיני. אחר כך, בכיס חייב שיהיה אייפון! שימו לב כמה אנחנו מוקפים בטמטום, תעצרו שנייה איתי, תראו כמה אנחנו מוקפים בטמטום אינסופי. טלוויזיה, אינטרנט, אייפון, אייפד, שמייפד, טאבלט, שמאבלט, וואו, בואי נעתה, מטורף! אין לך חיים, אין לך זמן לבית, אין לך זמן לעצמך. רבותיי, כמה נשים מדברות איתי הרב, ובביתה אין לו זמן בשבילי. דברי, אני שומע. תמשיכי. הוא שומע. הוא שומע, הוא לא שומע את עצמו. אשתו נותנת לו לשמור על הילדים, והוא יושב ליד זה. אולי הם יושבים על המחוות, אולי הם מתוגנים כבר, הוא לא פה בכלל. אתה מספר לי מה זה הדברים האלה, מה אני לא רואה, לא בתוך עמי אנוכי יושבת, אני רואה את האנשים בתוך איך הם נעלמים. איי, מדברים על קרינה, קרינה שיש במחשבים, קרינה בכלי חשמל, קרינה בטלוויזיה, קרינה פה, קרינה שם. והקרינה הרוחנית שיש בדבר. כמה אנשים נאבד להם השכל, כמה אנשים איבדו את הבית שלהם, כמה אנשים בוגדות. כמה בעלים בוגדים, בגד בוגדים בגדו, ובשליחיצה אחת, אתה בפנים. וואלה, אתה יכול לאבד את העולם הזה ואת העולם הבא שלך. רבותיי, אנשים איבדו את העולם הזה ואת העולם הבא שלהם. אנשים יראי שמיים, איבדו את העולם הזה ואת העולם הבא שלהם. אם אני אחזיק אייפון, אני מבטיח לכם שאני אכנס לאתרים אסורים. מבטיח לכם, הנה, אני ליד האחד. אני אכנס לאתרים אסורים, אני מתוודא בפניכם. תראו כמה אני מודה לכם שאני דפקט. לפחות אני מכיר את הדפקט שלי ואני לא מתקרב לזה, כי אני יודע שאני זבל. אני יודע שאני רקום מזבל. אז למה שאני מתעסק עם זבל? אז אני לא מתקרב לזה! אבל אתה שאתה משתקר את עצמך, אתה בצרות. שאתה מבלבל את... אני חזק. אח שלי חזקים יש בהר הזיתים. לך תראה את כל החזקים, בהר הזיתים יש שם. בעולם הזה אין חזקים, אין גיבורים, אין אפוטרופוס לעריות. אם רבי מאיר מספרת על רבי מאיר בעל הנס, מי אני שאתבייש להגיד שאני לא יכול לעמוד בזה?
איך שיהיה לי אייפון, חלילה, לא יהיה לי, בעזרת השם, ברור למזכות שבחיים לא יהיה לי, ולא יתקרב, לא יקרב, לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב בעוליך, הנגע הזה. אני רוצה להגיד לכם שביום הראשון, אם היה לי, ביום הראשון, בחמש דקות הראשונות, אני בטוח שהייתי נכנס לאתרים אסורים. אתם יודעים למה אני אומר את זה? כי אני בן אדם אמיתי. כי אני מכיר את עצמי כמה יש לי זבל בתוך הבטן. אז אני לפחות לא נכנס לשם ולא נוגע בזה. כי אני מכיר את החולשות שלי. דוד המלך אומר, ואני לצלע נכון. אני מכיר את הצליעה שלי, אני יודע כמה אני חלש, אני לא מכנס לאזור אסור. להיכנס לסכנה, לתביעה, להיכנס לאזור של סכנה, זה צריך להיות מפגר, זה לא אומר על חוכמה גדולה. לא, זה בשביל העבודה, זה בשביל... תפסיק בלבל לי את המוח. מי שזה באמת בשביל העבודה, תשאיר את זה בעבודה. אם אתה צריך את זה בבית, אז תעשה את זה הכי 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 סגור שיכול להיות, ואל תשחק איתו חוץ מהעניין של העבודה. אין הגיעה, עם שבועה, עם נדר שכל פעם שאתה נוגע בזה לא לצורך עבודה, אתה שם $100 בצדקה. ואז תקרה מה יקרה לך. אתה תראה שהדולרים נוזלים לך מהאצבעות, אתה מדבר יידיש. יום אחד בא לפה מישהו, ואומר לו, אני חייב לך את החיים שלי. אמרתי לו, מה קרה? מה, העליתי אותך בחכה? טבעת? מה עשיתי לך? אתה חייב לך את החיים שלי, מה עשיתי לך? אמר לי, הרב, אתה זוכר שבאתי אליך, כל שבוע הייתי משחק מפסיד אלפים, הייתי מאמר כבד. אמרתי לו באותה תקופה, כל פעם שאתה הולך שחק, אתה חייב לתת לי כסף 500 שקל. תעשה נדר. אתה יודע כמה פעמים נתן לי 500 שקל? הרווחתי 2,000 שקל, היה שווה. 4 פעמים, אבל יותר הוא לא הלך. למה? בואו נעשה חשבון, הרי תגידו לי שאני לא צודק, כי שם הוא הפסיד 8, 6, אז מה אכפת לו להפסיד 500? דעו לכם שזה לא נכון, כי מי שהולך, הולך על דעת להרוויח. הוא אומר, אני בטוח היום מביא מכה. אבל אם הוא מקבל את הסתירה, את המכה עוד לפני שהוא הולך, זה מה, אני מפגר, אני מפסיד פה בטוח 500 שקל, מי יודע מה אני אפסיד אחר כך? שילם לי 2,000 שקל, 4 פעמים 500 שקל, אמר לי, הרב, גמלת אותי. אמרתי לו, יופי, אשיר על השם כי גמל עליי. יופי, גמל שלי. זכית? זכית? בוא נה, תפוס בחיים שלך, תפוס בחיים שלך עקרונות ואל תזוז מהם. ימות העולם, אני לא זז. אל תהיה פרייר, תהיה בן אדם עקרוני. מתי אנשים אוהבים בן אדם עקרוני? שיש לך עקרונות, אתה עומד עליהם, אוהבים אותך. אל תוותר. אל תוותר לעצמך בחיים שלך, תהיה בן אדם אמיתי. אל תבלבל את המוח. תהיה אמיתי, תלך עם האמת שלך עד הסוף. רק אז תצליח. כי אז תצליח את דרכך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך חזק ומצא, אל תערוץ ואל תחד. כי עם אחד רואה לך וכל שרתי לך. מתי מי שהולך עם התורה רק מצליח. כל הבעיות מתחילות שמתחילים הסיפורים והתירוצים והבלבולי מוח. רבותיי, משה רבנו אומר לבני גד ולבני ראובן, חבר'ה, הכל טוב. אתם תבואו למלחמה, הכל בסדר. אבל למה הקדמתם את הצון שלכם, את הכסף שלכם לילדים שלכם? למה צריך לשים הודעה ברדיו ששים את האייפון מאחורה כדי שלא תשכח את הבן שלך? זה אני רוצה לדעת, אומר משה רבנו. למה הילד הוא לא לפני כל דבר? למה? אל תחיתו בילד, למה? למה הקדוש ברוך הוא יגיד לך, הילד איננו ואני אנה אני בא, למה? איפה? איפה אתה? מה עשית עם הבן שלך? איפה הוא למד? על יד מה הוא ישב? עם מה הוא התעסק? היה אכפת לך ממנו? שקעת בו 5 דקות? אוי, מה אני אגיד לכם? אנשים מפקידים את החינוך של הילדים שלהם בטלוויזיה. היא תחנך אותם כבר. זה. הגולם שקם על יוצרו, היא תחנך את הילדים שלך. היית נותן לסוס, את הילד שלך יוצא הרבה יותר טוב. איפה הימים של פעם, ימי קדם? איפה התואר, איפה הזוך, איפה הילדים התמימים, איפה הבנות התמימות, איפה הפנים האלה? היום ילד קטן מסתכל לך ככה. הוא בא לו לתת לך בוקס, ילד בן 10. בת? בוא נדע, מה הולך? בנות מהשנות. זה בת? זה גודזילה. מה זה הדבר הזה? בנות שוטות, ערק, ויסקי, משתגעות. אתם תופסים על מה אני מדבר? זה דברים שלא... אני לא האמנתי, בפעם הראשונה, לפני כמה שיעורים שספר של נשים שוטות, חשבתי שצוחק עליי, אני אגיד, אתה מפגר, נשים שוטות? אז הוא הסתכל עליי כאילו אני לא נורמלי. מה זאת אומרת? מה, כולם שוטים? מה? ירחם השם. ירחם השם. ירחם השם. איפה אנחנו אחוזים?
איפה אנחנו דפוסים? אבל אם אדם היה עושה את העיקר עיקר, הוא יודע, העיקר, בוא נה, מה העיקר שלי בחיים? למה נולדת? שאל את עצמך למה נולדת, לאכול, לשתות, לישון, לטייל, מה? הרי בסוף יורדים לקבר, כל זה נשאר מאחורה. מה העיקר בחיים? מה העיקר בחיים? הנה אשריכם ואשרי חלקכם ואשרי חלקם של כל הצדיקים פה, של אשרי מי של ישראל שנתבעים ונותנים. שבוע שעבר דיברתי על אותו בחור בן 24, חבר של החברים, בר סעד, זכרונו לברכה, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, שאמרתי לכם שהוא מסכן, נהרג בתאונת אופנוע, היה נוסע עם טימקס, בא, אישה לא עצרה בעצור, העיפה אותו. הייתי השבוע שם בבית אבלים, חילקנו לשם ספרים, רבותי, לבני נוער, הייתם צריכים לראות את זה. הייתם צריכים לראות את הכמות, את ההמונים, את העיניים, שדיברתי שם, מה קרה לאנשים, לא הפסיקו לדבר. לא הפסיקו לדבר. אנשים לקחו ספרים, אנשים לקחו דיסקים. ואתה רואה את האנשים ההמומים. מה זה? לפני שעה דיברתי איתו, חצי שעה לפני שזה קרה דיברתי איתו. אתה צודק. תראו לעצמכם רבותיי, איפה משה? הוא במירון. במירון. בוא נה, לפני שעה דיברתי איתו. לפני שעה דיברתי איתו, עכשיו הוא במירון, הוא עלה לאוטו, הוא נסע. כאילו, בוא נה, לפני שעה דיברתי איתו, לפני שעה דיברת איתו, אבל עכשיו הוא סעו אמה למנוחות, הוא כבר בעולם הבא, הוא נסע. הוא נסע לפני שעה בדיוק. לא מעכל את זה! למה אתה לא מעכל את זה? כי אתה לא מאמין שמתים בסוף? אח שלי, העיקר, העיקרים זה, שים בראש לך שיש בסוף מוות. אם תחיה עם זה, אם תחיה עם זה, יהיה לך בשביל מה למות. תאמין לי. יהיה לך מטרה על מה למות. אתה תמות כמו יהודי. כשאתה תזכור את המוות, אתה תחיה כמו יהודי. בלעם הרשע מה אמר? תמות נפשי מות ישרים, ותהיה אחריתי כמו. הוא רוצה רק למות ככה. אבל הוא צריך להיות עם אתון, הוא רוצה להיות ממצד הגאווה. הוא חי עם סוס, עם חמור. מי שחי כמו חמור, נקבר קבורת חמור. עוד לא ראיתי חמור שמת כמו בן אדם. ראיתי פעם הלוויה של חמור. רבותיי, החמור מת. מי ייתן לנו תמורתו? מי ייתן לנו כפרתו? צדיק יסוד עולם מעולם לא דיבר לשון הרע. לא דיבר רכילות. היה צדיק, היה מקבל מכות, לא היה מחזיר. הוא צודק, לא? כן, אבל נשאר חמור, מסכן. מה לעשות? זה חמור. זה סיפור שהיה. איזה רב אחד פעם הגיע לאיזה עיר, הגיע לאיזה עיר, הוא רואה שהאנשים שם מתעסקים בתפל ולא בעיקר, מה הם עושים? הוא רואה אותם, לא באים לבית כנסת, לא עושים כלום, בית כנסת רק כל השבוע, רק בשבת הם באים, לא לומדים תורה. אמר הרב הזה, מה הולך כאן, ראשי מירחם? מה הולך פה? זה יכול להיות? אמר, אני חייב, אני מטפח העולם, אני חייב לתקן פה את העסק. בשבת כולם באים לבית הכנסת, כי כל השבת באים. כמו שיש כאלה ביום, כל השנה לא באים, באים בכיפור. אז ביום כיפור מלא, זה זמן. אתם יודעים, פעם הרב ביום כיפור אמר לאנשים, אתה מתעסק בתפל, זה תפל, לבוא רק ביום כיפור זה תפל. יום כיפור זה לחפר על מה שלא עשית כל השנה. אם אתה מלכתחילה לא עושה כלום כל השנה, על מה אתה בא לחפר? מה אתה מחפר? אתה שקרן. אני אעשה עבירות כל השנה, ואני ביום כיפור יבוא, הייתה נולף, שיר יפה כפר עליך, שם ירחם עליך, באמת, אתה משוגע. מה אתה מחרטט? אמר הרב הזה, בואי נהיה לא נורמליים, אני אראה להם מה זה. שבת כולם בואו לבית כנסת, היה רב אחד כל שנה ביום כיפור, מוצאי כיפור היה דופק על השולחן. רבותיי, שנה הבאה, בעזרת השם יתברך, קל נדרה בשעה 5. לא יודע עכשיו השנה. אמר, לא, יש כאלה לא באים כל השנה, איך ידעו שנה הבאה מתי לבוא? אני מודיע מעכשיו. מאיפה הם ידעו, מסכן, שנה הבאה, הוא יודע. מה, יסתכל בלוח? אני אומר, הוא מעכשיו, שתדע, שנה הבאה, 5. שים לך בזה, סיכרון, כפניך בשחק, לעד בספר יוחק. תבוא. היום תורב נכנס לבית כנסת בשבת. הוא מדבר עם אנשים, חבר'ה, מה הולך כאן? מה זה יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי? יום אחד הגעתי. נסעתי לצימר בגמלה. גמלה, הבן שלי שמו שיהיה בריא, היה איתי. לגמלה? איפה בית כנסת? בוא נשאר בית כנסת, ביישוב הסמוך. סמוך? זה לא סמוך. חצי שעה אני נוסע. חצי שעה, בשביל להתפלל. אני מגיע לשם. אני נכנס למכולת, אני רואה שבית כנסת סגור, אני רואה בית כנסת ליד המכולת, אני שואל במכולת, סליחה גברת, בית כנסת יש פה, אמרת לי כן, זה בית כנסת כן. נו, איפה האנשים? זה עובד רק בשבת פה. שואל השבוע אין בית כנסת. שם ירחם. אולי גם המכולת תעבוד רק בשבת? מטורף!
היו צריכים לנסוע במהירות, הגענו ברגע האחרון למטה, אתם יודעים איזה דרך, ירדנו עד למטה לכינר, התפללנו שם מנחה וערבית על הקסקס. בית כנסת פתוח רק בשבת. זה מזכיר לי את הבית כנסת של הרפורמים. יש שם שלט על הדלת, סגור לרגל החגים. אתם הבנתם איך זה עובד? זה סגור לרגל החגים. מתי פותחים? ברמדאן. אז פותחים. לא נתפס בזכל אנוש, לא נתפס, לא נתפס. אומר הרב הזה, תגיד, אתם השתגעתם? חבר'ה, מה הולך איתכם כל השבוע? בית כנסת, תפילה, שערית, מנחה ערבית, לימוד תורה, מה אתם השתגעתם? אמרו, כבוד הרב, אנחנו כולם פה, הלב שלנו נקי. שמו סנט מוריץ כנראה. הלב נקי. אנחנו לא עושים רע לאף אחד. אמר הרב, אופה, נתקלתי פה עם חבר'ה על הכיפה, אלה שלא עושים רע לאף אחד. גם טוב הם לא עושים, לא עושים רע. אין בעיה. אמר לשמה שלו ביום ראשון, לך, תמצא לי אצל הערבוש אחד איזה נבלה של חמור. כמה יוצא, תן לו. מה אתה עושים לי של חמור? נעשה נקניק, אנחנו יהודים. תביא, נבלה של חמור. מצא איזה הערבוש אחד, בדיוק מת לו החמור, אמר, תביא אותו. כמה אתה רוצה? אמר לו, 100 שקל, קח 200. אמר לו, לך, תעשה מודעות, תגיד להם, מת צדיק יסוד עולם. שאיש בא ליעדר, צדיק יסוד עולם מת. איש בא ליעדר, הרב אמר, כולם להגיע להלוויה. רבותיי, שמו את החמור על הלונקה, כיסו אותו עם תכריכים, מרימים את הלונקה וכולם באים וכולם בוכים, והרב אומר, מי יתן לנו תמורתו? מי יתן לנו כפרתו? כולם בוכים, נשים, ילדים, בוכים. איך מתת? איי, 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 איזה צדיק. רבותיי, אתם יודעים איזה צדיק היה? מעולם לא דיבר לשון הרע. לא שיקר, לא רכילות. כזה צדיק, בחיים, אפילו פעם אחת. בוכים. נתנו לו מכות, לא החזיר לאף אחד. צ'פחות, צצות, תמשות. לא החזיר. כולם בוכים, כולם בוכים. בקיצור רבותיי, שעה, הוא רק מדבר על החמור ועל החמור, בסוף אומרים לו, טוב, מי זה הצדיק הזה? מה לא תראו? הרים את הסדין? חמר, חמור, כולם, עמדת עלינו, אתה לא מתבייש, כבוד הרב. או תגידי מילה אחת ששיקרתי. הוא גנב? לא. הוא דיבר לשון הרע? מה הוא אמר? אותו מילה כל החיים, אותו דבר. באמהרי, צינית, איזה שפה שתרצה, הוא דיבר. מה? לשון הרע, רכילות? לא. קיבל מכות, אבל הבית שלו דפק עליו, די, די, הוא החזיר לו, אתה לא זוגיה? לא. ובכל זאת הוא נשאר חמור. אמר להם, אתם לא עושים רע, אבל מה עם טוב? לא עושים רע, רק טוב לא עושים. טוב לא עושים, רק רע לא עושים. חמור. זהו! להתעסק בתפל? רק אני לא עושה רע. וגם מי שמספר לך שהוא לא עושה רע, אם הוא לא יודע שולחן ערוך, הוא פשוט לא יודע כמה הוא עושה רע. כל מילה שנייה שלך זה לשון הרע. כל מילה שנייה שלך זה רכילות. מי שלומד ללכות לשון הרע, בטוח נחשב. מי שלא לומד תורה, כל שנייה שלו בשבת עושה עבירה. כל רגע בורר, סוחט, תוכן, מלבן, בו! אתה חושב שאתה לא עושה רע, אבל כשתדע כמה רע אתה עושה, אתה תתעלף. בשביל זה צריך ללמוד. כי אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. ולמה הוא בור? כי הוא לא רוצה ללמוד, כי הוא מזניח את העיקר. האדם לא נברא בעולם הזה, אומר הרמח"ל, לעבור מצבו בעולם הזה, לעבור מצבו בעולם הבא. אז מה העיקר? עולם הבא. מה העולם הזה? תפל. במה כולם משקיעים? בתפל. את מה כולם שוכחים? את העיקר. אז אח שלי, בוא, אני אשאל אותך, לא חרם עליך, לא חרם על הנפסק, לא חרם על נשמתך, לא חרם על החיים שלך, לא חרם על אשתך, לא חרם על ילדיך, לא חרם עליך, עם הקשר שלך שעם הבורא שלך, תגיד לי בן אדם, לא חרם על העולם הבא שלך, לא חרם על זה שאתה תבוא ואתה תראה ונהמת באחריתך. איי, מה עשיתי? איי, מה התעסקתי רק עם שטויות, עם מספרים שזזו להם בבנק. בינם לביני לא היה שום קשר. שכחתי את המטרה אליה נשלחתי. בן אדם, נשלחת לירח. למה? להביא קצת חול מהירח, להראות מה יש שם. חזרת למטה, השקיעו בך עם מיליונים לעלות לך לירח עם איזה חללית. עם מה חזרת? אללה, שיחקנו שם שיש ושחבל לכם על הזמן. מה הבאתם? אוקיי, שום דבר, מה יש להביא? מה שלח אותך עד שם? אבל לא יודע, היה כיף, עפנו באוויר, אתה יודע.
הלאה רחפנו, חליפות חלל, אלה, שיחקנו, היה לנו שיחק, נמצאנו כל מיני משחקים בחלל. כן, אבל מה הבאתם? כלום. יתלו אותם, לא? בואי נה, המדינה מחכה לכם פה, שראו אתכם לירח, כמה השקיעו בחללית, כמה דלק רק חללית לוקחת בהמראה שלה. רבותיי, זה מספרים של ליטרים הזוי. איפה המחיר של החללית, של הזה, של האסטרונאוטים, של ההשקעה? וואה, וזה חוזר למטה כלום. שלח אותך הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, שלחת לך לעולם הזה בשביל תאכל תירס? תגיד לי, אכלתי סברס קר ליד הים? קניתי תירס חם? נסעתי לאילת, וואלה, אכלתי בורים, יבור ועם הארץ? תגיד לי, בשביל זה שלחת לך לעולם הזה? וואלה, נסעתי לניקרגואה, זימבבואה ונצואלה. ומה באת? מה, צריך להביא לפה משהו? לא ידעתי. אבל קניתי דירה! כל הכבוד. ומה נשאר לך ביד? עם מה באת? הדירה נשארה למטה? עם כל הכבוד, האוטו נשאר למטה. מקום העבודה נשאר למטה, כבר לקחו אותו. יש הרבה קופצים. את הכסף שלך כבר גם לקחו, את הבית לקחו, הכל לקחו. חוץ ממך, אותך זרקו וברחו. אין לאף אחד מה לעשות עם מתים. תגיד לי עכשיו, עם מה באת? עירום, באת ועירום שבת, אבל פה לעולם הבא, מה הבאת? כלום. התעסקת בתפל, טיפש. טיפש! ונהמת באחריתך, אז אתה תבכה. אותה אדם יקרא את בשרו מעליו. לא יהיה לך מה לקרוע. אך בשרו עליו יכאב ונפשו עליו תאבל. אתה תהיה האבל הכי גדול מכל האבלים. אתה אמת, תתאבל על עצמך, למה אתה לא תפסת את עצמך לידיים. האמינו לי רבותיי, אני לא בא לשבח את עצמי, בא להגיד לכם כמה אני אפס. היום בבוקר, כבר שבוע וחצי, אני ממש לא מרגיש טוב, התקררתי, השם יעזור. היום בבוקר לא יכלתי לזוז, אז היום בבוקר ממש נשארתי בבית, לא יכול, כאבים בחזה, שיעולים, לא יכול, הראש שלי מתפוצץ לי סינוסיטיס קשה מאוד. אמרתי, טוב, לא אומר. נחתי, עכשיו הגיע צהריים, אני אלך לישיבה, איך אני אלך? הראש רושך עלייך כקרמל ודלת רושך כארגמן. לא יכול לזוז. איך אני אפסיד לימוד תורה? אני אשתגע פה. אני אלך לשם, התורה תרפא אותי. העמידו לי רבותיי, הלכתי ללמוד. אם הייתי נשאר, הייתי נהיה יותר חולה. למדתי תורה, הרגשתי גן עדן. תראו, אני איתכם פה. זה מחיה אותך. זה נותן לך בשביל מה למות, בשביל מה לחיות, בשביל מה ללכת, בשביל מה לעמוד. מה יש בעולם הזה, ריבונו של עולם? מה יש פה חוץ מעצבים? ספרו לי, חוץ מעצבים, מה יש פה? כל אחד ואחד מאיתנו ידע, רבותיי. רפאות תהי לשוריך ושיקוי לעצמותיך. אם יש משהו רפואה בעולם הזה, חש בראשו יעסוק בתורה, חש בביתנו יעסוק בתורה. הלו, אין משהו אחר. יש תורה ועוד פעם תורה ועוד פעם תורה. עירת שמיים, מידות, דרך ארץ, קרבת, ואני קרבת אלוקים לי טוב. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סדיה חתוכה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.